ערב טוב. היי דור. היי נויה. מה יש לך ביד? עבודת השורשים שלי. אוי, שכחתי מזה לגמרי. תזכיר לי? נו באמת, פרק ראשון, רק על עצמי לספר את דעתי. כל אחד חוקר את לידתו, ילדותו ותהליך ההתבגרות. אפילו על בר המצווה שלי סיפרתי כאן. טוב, על עצמי אני יכולה לספר שעות. זה לא הכל. אחר כך המשפחה הגרעינית, את יודעת, אמא, אבא, אחים, אחיות, סיפור אהבה של ההורים. איך היה פעם, כשההורים היו בגילנו? מתחיל להישמע מעניין. מעניין אם אמא הייתה גרועה במתמטיקה כמוני, ואבא שנא שאומרים לו מה לעשות. אחר כך המשפחה המורחבת, סיפור מתולדותיה של המשפחה, סיפור עלייה של סבתא, סיפור מלחמה של סבא, הקמת מדינת ישראל. היי, לאן את הולכת? לחקור את השורשים. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לטקס ערב השורשים של שכבת זין, את הספר אי שלום. הערב יציגו תלמידי השכבה את המשמעות של בני מצווה ואת משמעותו של מסע אל השורשים. אז בואו נקבל אותם. הערב הוא חגיגה למשפחה. חגיגה לקסם המופלא שעובר דורות, מהשורשים ועד לפירות. הבעת הערכה להורינו, הורי הורינו והורי לפניהם, להצדיע להם בגאווה ולהודות להם שלא חששו ליטול על עצמם את התפקיד, אחד הקשים בחיים, לגדל ילדים. שהעזו והאמינו בכוחם של המשפחה להצמיח אנשים טובים, שהשקיעו וטיפחו את ילדיהם בלי לחסוך מהמציאות, שנתנו כל כך הרבה אהבה ותפקיד של ילדים כפוי תורה. אבל כשמסתכלים היום בתוצאות, חייבים להודות. הם עשו את התפקיד כהלכה. תמשיכו כולכם בבניית המשפחה. משהו מתחיל להתגלגל ברחוב, משהו אחר אמר נקודות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מישהו אמצע הרחוב, איך שהוא אוכל.
אני מתכבד להזמין את מנהלת חטיבת הביניים, הגברת אילון איטלי, לברך את בני ובנות המצווה. ערב טוב, אורחים, הורים, מורים ותלמידים יקרים. אני שמחה לפתוח ערב חגיגי זה, ערב סיום שנה שכבת זין. קיבלתי הוראה מרכזות השכבה, את לא צריכה להגיד תודה לכולם. היות ואני ממושמעת, אני אודה רק בקצרה. לסגניות פרי וכוכבי, תודה על שיתופי הפעולה והובלת הלמידה המשמעותית בנושא האחר הוא אני. הרכזות סופי וחן. שילוב של שתי רכזות שכבה, כל אחת והזווית שלה, איכות מנצחת. ליונית היועצת, הובלת השכבה לאורך שנה. מורכבות עם המון רגישות, ולכן מחנכות יקרות, תודה על התמיכה. 24/7 זו לא סיסמה, זו מציאות יומיומית לאורך השנה. המון תודות לכולכם. הורים ותלמידים, עבודות השורשים הם לא עוד עבודה, טמון בהם ערך הכרת העבר. התוודעות אל העבר המשפחתי מקרבת ונוטעת שורשים לזהות והשייכות לעם והמדינה. שורשים לא נראים לעין, לא נראים לעיתים אל העין, אך תמיד הם איתנו מלווים את הלב. הם העבר והעתיד שלנו, והם הדבר אשר מקרב. קרוב ורחוק משם ומכאן, השורשים שלנו מובילים לאן? אלינו לתוכנו ולכל מה שאנו, אל מה שרצינו ולמה ששאפנו, אל מה שחלמנו ולמה שהגשמנו, ולמה שבעצם אנחנו כולנו. גם אם שונים השורשים שלנו, ורבים מהם ומסתעפים, בלב הם תמיד נפגשים ונקשרים, ושם בתוכנו הם שוכנים. שלא יאבד ושלא ייעלם, שלעולם לא ייגמר, כי הם שהביאו אותנו עד כאן, והם שיסעו אותנו הרחק. מאחלת לכולנו חופשה נעימה ובטוחה, מחכים לכם להמשך הדרך. כשתגדלי תבין. ורק אני והתשובות שבפי יודעות את הסוד הגדול, שגם כשגדלים לא מבינים, רק פשוט יום אחד מפסיקים לישון. סידרת את החדר? כן, סיימתי מדרישות. ומה זה? מה את לובשת? מה יגידו השכנים? שלא תתקררי. לאן את יוצאת במראה כזה? ולמה כל כך הרבה צבע על הפנים? אמא, השכנה ישנה בשעה כזאת. זה לא שעת הצצות. חוץ מזה, 40 מעלות היום, מה קרה? אין לך מה ללבוש? למה שלא תשימי? ג'קט, ג'ינס. אבא ראה אותך ככה? שתי דווקא אחר לישון. לא לדאוג, זה רק מפגש עם כמה חברים
מזה אני חוששת. אם זה רק מפגש עם כמה חברים, למה כל הפער הזה עלייך? לא מבינה כלום, אמא. לפעמים אני חושבת שהגעתם לתקופת הייבוש. איזה ייבוש? עזבי, אמא. כן לקחתי, כן יודעת, חצות, ממש כמו סינדרלה. נו טוב, לפחות ניהלנו כשהשניות הפכו לרגעים, וכשהימים הפכו לשבועות, והשבועות לחודשים, מצאנו עצמנו לפתע מונים 13 שנים. 13 שנות ילדות, שובבות ומאושרות, אשר בבתקת בין מצווה מסתיימות. כל סיום, פעימה של עצב שסתורה בו, וכל התחלה מקפלת בתוכה חשש של שמחה, אך גם של חרדה וחשש מפני הבאות. ניצבים אנו בפני עולם הבגרות, אשר זכויות וחובות משמשים בו בערובייה. מי ייתן ונדע להתמודד עם המציאות החדשה אליה אנו צועדים, ועל כך נישא תפילה מעומק ליבנו, הלוואי ונלך ונצליח בדרכנו. Thank you.
הן שתיים כפול פעמיים נותנות את הלב, נמצאות בכל פינה ובכל עת. אתם בוודאי מנחשים שאת רכזות השכבה אני מזמין. אני מתכבד להזמין את חן ואת סופי לברך אותנו בוגרי שכבת זין. ערב טוב, סופי. ערב טוב, חן. צריך לסכם את השנה? סופי, את זוכרת איך התחלנו? קיץ 2013. קלטנו את השכבה, לא הכרנו את התלמידים, היה ברור שללמדם על עברם היה אחד הדברים החשובים שרצינו להעניק להם. ומה אז? חשבנו שאם כל אחד יחקור את משפחתו, מוצאו מנהגיו ומורשתו, הוא יתבגר ותתעצב אישיותו על בסיס איתן. התחלנו לעבוד על עבודת השורשים. ומה עוד? פתחנו את השנה בסדנה על חגי תשרי. הילדים למדו על סמלי ראש השנה, שופר, תפוח בדבש. בהמשך התלמידים השתתפו בסדנת אכפת לי, בה חוזקו אצלם ערכים כמו עזרה לזולת, נתינה ואחריות בקהילה. ואז נסענו לקטיף. מה את כתבת? אשכוליות, ומה את? סלק. איך שהילדים נהנו. טונות של סלקים, אשכוליות, משפחות של נזקקים. זוכרת את חנוכה? בוודאי. חקרנו עם ההורים את נושא האור ומקורות, ויצרנו חנוכיות כיתתיות. כל תלמיד לימד מהו האור שבו, וכיצד נוכל להעביר את האור הזה לאחרים. ומה אחר כך? מעניין. אחר כך הגיע פורים. אספנו במשך חודש שלם מוצרים מתלמידי השכבה. ארגנו משלוח מנות ענק, ומסרנו אותו ליחידה צהלית שביקרה אותנו בבית הספר. המשכנו לסדנה נוספת, בניית עיר. הילדים בחרו מוסדות אותם היו מקימים בעיר דמיוני, תוך כדי התבססות על ערכי תרבות, לאומיות ואוניברסליות. מה עוד היה לנו ברשימה? יום גיבוש ביער קדימה בנוסח המרוץ למיליון. יום המשפחה ברוח ספורטיבית. ההורים היקרים הגיעו לשתף את התלמידים בתחומי העניין שלהם ולתרום מידיעותיהם. ופה המקום להודות להם. ואז הגיעו הטיולים השנתיים. התלמידים גילו מנהיגות אמיתית, גילו מעורבות ועזרה הדדית במסלולים הקשים. וגם למדו את ארץ ישראל דרך הרגליים. אז סיימנו? לא. שכחנו להודות. ברצוננו להודות למנהלת השל שנתי מלכה חלוץ, על מתן אמון בשתינו בניהול והובלת השכבה, על הובלת הבלתי אפשרי לאפשרי. וגם להודות למנהלת החטיבה טלי אלוני, על שהיא לנו. ביי, חברים. שהיא לנו יועצת, אוזן קשבת, תומכת נלהבת לכל רעיון משוגע שצץ אצלנו והרעיונות פולים. הסגניות שלנו, פרי בלום, כוכבית לנקרי, תודה על הובלה בתחום הפדגוגי. בהזדמנות זו נספר לכם שבימים האחרונים הגיעו לסיומו פרויקט מיוחד בבית ספרנו, ברוח הנושא השנתי האחר הוא אני. תלמידים שאלו את עצמם שאלות, מי הוא אחר, מי הם האחרים שמסביבי, כיצד עליי להתייחס אליהם. תוצרים של הפרויקט ניתן לראות בכל בית הספר. כמו כן, על נושא זה עבדו התלמידים בשכבה במקצועות המדעים, האנגלית ותרבות ישראל. תודה לסגנית פרי בלום שהייתה אמונה על פרויקט זה והובילה אותו בצורה משמעותית בשכבתנו. ליונית לוין צרפתי, יועצת השכבה, שעושה מדי יום את הבלתי יאמן בעבודתה מול 300 תלמידינו והיא אחת ויחידה. יונית הביאה השנה רוח חדשה לבית הספר בדמותם של מענים רגשיים כגון קבוצת התנועה של הבנות וכמובן קבוצות אילוף הכלבים. תודה לך יונית, יישר כוח. למורני, שמתחבר לכלים מאחור, כך המוגנות שלנו, שעושה ברמה היומיומית עבור שכבתנו ודאג לתחושת הביטחון והשקט. תודה על הסיוע בטקס בכל הקטעים המוזיקליים. תודה ליונתן וצדיק בשכבת יוד שהגיעו לעזרתנו גם היום. אנחנו רוצות להודות למיכל יופי, המורה לאמנות, על שהעמידה את התפאורה לטקס. להם הבית שלנו, זהבה, שדואגת לבית שלנו, מבנה שכבת זין, ודואגת שיהיה נעים ושדבר בו לא יחסר. למשה אב הבית שלנו, שנרתם לכל עניין שעולה, מצליח לפתור כל בעיה טכנית שמוציא, כל רעיון לפועל בלי שום בעיה וממש בשניות. לצוות המזכירות, פנינה, בת שבע וליאת, שלעולם לא אמרות לנו לא ותמיד מתייסות לעזור. ואחרונות חביבות למחנכות של הכיתות המדהימות שלנו שבלעדיכן הכל היה אבק ברוח. זין אחת, גלי שלוש, מיכל ניסן והדר סיבוני.
זין 2, רינה כנפו. זין 3, רותי ספיר. זין 5, ליזי זוהר חמו. זין 7, רותי ביטון. זין 8, אורלי קינן. זין 9, אבלין קאק. אני רוצה להודות לכן על שהייתה שותפתי לליווי שכבה זו. אני מודה לך על היותך שם לעזרתי, על שיתוף הפעולה הפורה בהובלת השכבה, על ההכלה, הקשבה, בכל עת ובכל צורך, על היותך חברה ולא רק עמיתה לעבודה. מכל מלמדיי השכלתי ואת אכן אחת מהן. אני רוצה להודות לסופי קוממי על שהיית שותפתי לתפקיד הלא פשוט הזה, על שחלקתי איתי את הקשיים ואת רגעי השיא בשכבה השנה, על זה שיש עם מי להתייעץ ועם מי לחלוק, ועל כך שבסופו של דבר אנחנו שתיים בכל. ולכם ההורים, אי אפשר לשכוח, ברצוננו לאחל שתרוו נחת מילדיכם ושתעברו את תהליך ההתבגרות הלא קל הזה בשלום. אנחנו שותפות אמיתיות לתהליך, האור בחלוננו יאיר תמיד עבורם. בהזדמנות זו אנו רוצות להודות לוועד ההורים על ההירתמות על כל הפן הכלכלי בנושא בני מצווה, על מתן האמון בצוות באופן יומיומי ותמיכה בכל הרעיונות שהעלינו בפניכם. לכם תלמידים, ברצוננו לאחל שתצמחו ותגדלו ותגלו את העולם, שתדעו להבחין בין רע לטוב, ושתהפכו להיות גברים ונשים התורמים לחברה, שעוזרים לאחר ומקבלים אותו, ושיש להם יד ודרך משלהם בחיים. לסיום, אנחנו צריכים גם להזכיר את זה. שכבת זין וצוות בית הספר מייחל לחזרתם של שלושת הנערים החטופים, שלמים ובריאים במהרה. אמן. Thank you.
בכלל לחיות בגיל כזה? אף פעם לא נותנים לנו לעשות מה שאנחנו רוצים. העיקר ב-13 מצוות, או לאחרנו אותן. נשבע לי מכל המשימות, כמה ציפיות. וכל החובות האלה שהם מטילים עלינו. והדיבורים האלה של ההורים. אתה כבר לא ילד, אתה כבר גדול, תפסיק להתנהל כמו תינוק. מי צריך את כל המתח הזה בזמן לימודים? ואת הימים על מה שמחכה לנו הלאה? בגרות. מישהו בכלל שואל אותנו אם אנחנו רוצים לגדול? נכון, אני הייתי מעדיפה להישאר בכיתה ד' עד סוף הימים. אני אמרה, נותנים לי, הייתי עכשיו בסוף בכיתה עוד ב'. עכשיו הצבא? חול. אני אחיה בתפקיד. שהגיל הכי טוב זה הגיל של 25-28 בסרטים, בחורות, ריקודים, מסיבות. יש לי מלא צופות. כשסבתא תבוא הנה שוב, אלך לי איתה לפינה, לדבר על דבר לא חשוב, על אמי כשהייתה קטנה. אם ידעת לעשות מקלחת, אם אכלה רק מעל הצלחת, אם סדרה היא תמיד את החדר, אם לבשה מעיל וגם סוודר, אם בבוקר אכתה גם פנים, אם ויתרה לאחים הקטנים, ובכלל, אם שמעה בקולם של כל הגדולים. כולם. ואחר כך מחרשים את אומם, נעמה תסדרי, או כזה מדבר. אומר לה שסבתא אומרת שגם את לא יתחיל. שם זקוף. בית הטלוויזיה. למה אתה כל כך גדול? כן, השגיאות קטיב. ולמה בשעה כזאת להכין אותה? למה שלא תכין עם חבר? ולמה כל כך הרבה מחיקות? בית הטלוויזיה. תאכל משהו. תשתה מים. הטלוויזיה עוזרת לי להתרכז. הכתב שלי גדול, ככה אני אוכל לקרוא ולהבין מה כתבתי. שגיאות הכתיב שלי אני לומד. יש לי הרבה מחיקות, כי יש לי עוד טעויות. אני לא מכין שיעורי בית עם חברים, כי איתם אני יותר אוהב להתכתב בטלפון. אוכל ומים מסיחים את דעתי, ושמונה בערב זה השעה היחידה שאני מסוגל להתרכז. אמא, אבא, אני אוהב אתכם, אבל אתם חייבים לתת לי לעשות דברים בדרך שלי. תנו לי גדול בשקט! אני מתכבדת להזמין את נציגת ועד ההורים, מאיה בן שלום, ואת תלמידת כיתה ז', ליאם אלבז. לברך את המון ילדים שאנחנו לא מכירים.
לאורך השנה לאט לאט למדנו את הכללים והסתגלנו לדרישות. הכרנו הרבה חברים חדשים שאנחנו מרגישים שאנחנו ביחד שנים. גילינו אוזן קשבת אצל המורים והרגשנו נכונות ורצון אמיתי ללמד, אך יחד עם זאת לדאוג לגיבוש ואתגר. האתגרים כללו חטיף בנהלל שנתרם לטובת הנזקקים, סדנאות אכפת לי ובניית עיר, ופרויקט שנתי של עמותת שורשים. הפרויקט תרם לנו לקרות בהשפעה לסיפורים משפחתיים מרתקים ומסע חשוב אל אהבה, שכן הוא שנאמר, דע מאין באת ולאן אתה הולך. כעת, עם סיום השנה, ברצוננו להודות לכולכם, למנהלת ולצוות בית הספר, למורים המקצועיים, למחנכות היקרות, ליונית היועצת ולחיה וסופיה הכזאת. להורינו היקרים שתמכו בנו לאורך השנה ושתרגשו יותר מאיתנו בהתחלה, ואחרונים חביבים לנו תלמידים, שקמנו כל בוקר כששכרנו את התיק הכבד שהשקענו, שלמדנו, והעיקר שסיימנו ואנחנו בדרך לחופש. תודה רבה. ערב טוב. נראה שרק לפני רגע ליווינו אתכם עד השער בדרך לכיתה ז', נרגשים בטוח יותר מכם ונושאים תפילה שתקלמו בצורה קלה, לימודית וחברתית. המעבר מיסודי לחטיבה לא קל, ואנו שמחים לראות שעברתם אותו בהצלחה, הסתגלתם לחוקים החדשים וללימודים המאתגרים. צוות בית הספר, המורים והנהלה, הוכיחו לאורך השנה את רצונם האמיתי לדאוג תמיד לטובתכם, לחפש דרכים חדשות ומעניינות לאתגר ולגבש אתכם. השנה, שנת בני מצווה, לוותה באירועים חשובים שתרמו להעשרת עולמכם הערכי. עבודת השורשים שנעשתה לאורך השנה הפגישה אתכם עם העבר ותרמה למסע מרתק בין שורשי המשפחה. וכפי שאמר רבא קובנר, חשוב להכיר את העבר, לחיות את ההווה ולהאמין בעתיד. לסיכום, הרשו לי לומר תודה ענקית למנהלת ולצוות בית הספר, למחנכות היקרות שמשקיעות ימים כלילות בחינוך שלכם, לרכזות השכבה סופי וחן על עבודה שנתית לתפארת ועל חשיבה יצירתית במציאת מודלים ערכיים לטובת שנת בני מצווה. ואחרונים ובהחלט חביבים, ילדינו האהובים, כל הכבוד על המסע המאתגר וההשפעה לאורך השנה, והצלחה בהמשך, ובינתיים קדימה לחופש ליהנות. צרפת או מרוקו, אתיופיה או ספרד, כולנו ביחד עם אחד, וכל אחד מאיתנו יחיד ומיוחד. על שמי אתה קרוי, הסבא או הדוד, האם משפחתך מסתתר איזה סוד? מאיפה ולאן עודדה המשפחה, ובאיזו דרך מציינים במשפחה שמחה? את כל הדברים הללו יש לתעד. עבודות השורשים היא המסע שלך, שבו אתה מתעד הכל על משפחתך. דרך נהדרת לשמר זיכרונות, להקליט סיפורים, חוויות וקולות. דרך מעניינת לשתת על מפת העולם, לנסות לגלות מאין הגיעו כולם, לחצות ימים ויבשות, וכמובן להתבונן באלבום התמונות. להוריד מהבורד עם חפצים ישנים, ונושאים זיכרונות מעניינים. לראות אחר היסטוריה בגדול של עם ישראל, מתלבשת על הבית שלי ביישוב שלי. Thank you.
הגיע לסיומו. זה הזמן להודות לכל ההורים על היותכם שם לצידנו לכל אורך מסע השורשים. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד.